לפי מה שסופר לפחות בעיתונים, הדרישה שלך לגבי הגיוס של החרדים הייתה שתהיה סנקציה אישית כנגד מי שכל מי שלא ייכנס לא יתגייס, ובעוד שנתניהו העדיף שלא יהיה סנקציות כאלה, אלא יהיה תמיכות למי שכן באמת ירצה להתגייס, יהיה כל מיני בונוסים כספיים, אבל לא יהיה סנקציה אישית. ובאמת, זה לא שוויון כאשר אין סנקציות אישיות, בעוד שלגבי כל חילוני או דתי אחר יש סנקציות כאלה. אבל אני שואל, הרי ברור לכל בר דעת שאף חרדי לא יתגייס בכוח, גם אם יאיימו עליו שהוא ילך לכלא, הוא ילך לפי מה שהרבנים שלו אומרים. לאורך כל השנים האחרונות החרדים מתגייסים עוד ועוד, לא בגלל סנקציות אישיות, אלא בגלל המצב הכלכלי שלהם, בגלל שהם רוצים להיכנס יותר לנושא של כושר העבודה. המחיר שאתה שילמת כדי לצאת מהעניין זה שיצאת מהממשלה ואתה לא מעורב בין היתר בהחלטה הכי חשובה של נושא איראן. ואני רחוק מלהצביע לקדימה, אבל אני אישית חושב שלקראת ההחלטות של נושא איראן הייתי רוצה לראות את כל המפלגות הגדולות נמצאות בתוך הממשלה ונותנות יד להחלטה הזאת, ושאם אי פעם תהיה החלטה כזאת שהיא גורלית, לא צריך להפריס בגורליות שלה, כולם ייתנו ליד. ואני שואל, בשביל הספין הקטן הזה של האם יהיה סנקציה או לא סנקציה, לעזוב את הממשלה ערב החלטה של איראן, זה חסר אחריות? ראשית, זה לא היה על הסנקציה. אני רוצה להתקן פה את כל מי שלא הבין על מה אנחנו, לא יודע על מה אנחנו יצאנו. בסופו של דבר, אנחנו טבענו שירות לכל, שהאחריות תהיה אישית. אתה יודע, אם מישהו מהחבר'ה שיושבים כאן, אם הוא לא היה מתגייס, הוא היה עומד למשפט, הולך לבית סוהר. אני לא רציתי להכיל את זה על האוכלוסייה החרדית. אמרנו אחריות אישית, בסוף היא תהיה בתשלום כנס כזה או אחר, להם ולישיבות שלהם, באופן אישי. אבל לא על זה אנחנו פרשנו, לא על זה היה ויכוח. הוויכוח היה על הגיל. הוויכוח היה על הגיל. אנחנו באנו ואמרנו, מכל העבודות שעשינו ומכל הניסיון שצברנו במשך השנים, ואני כרמטכ"ל הקמתי גדוד חרדי, ציינתי את זה קודם, בתוכניות שחר, אמרנו, הגיל יהיה בין 18-22, מי שיכול בגיל 18-18, אבל הגיל האחרון לשירות צבאי ולשירות אזרחי הוא גיל 22. למה? כי מעבר לגיל הזה, רוב הצעירים החרדים נשואים בגיל 24-25-26, נשואים עם ילדים, רק תשלומי המשפחה למשרתים הם מעל ומעבר למה שהם תורמים. ההצעה של נתניהו בסופו של דבר, היום זה מותר, היה מותר על פי חוק טל עד גיל 28, כידוע לך. ההצעה של נתניהו הייתה גיל 26. ואני שואל פה את כל מי ששירת בצבא, ועשה שירות אחר, האם בגיל 26 נשואים עם ילדים, יכולים להיות חיילים בצהל, יכולים לעשות שירות אזרחי? אתם יודעים מה העלות שמדינת ישראל צריכה לשלם לכל משרת כזה? זה 5,000-6,000 שקל לחודש על מנת שהוא ישרת, בעוד שאחרים מקבלים 500-600 שקל לחודש כדמי כיס להוצאות אישיות. זה הצעה שבאה לומר, אנחנו בחרנו בחרדים, אנחנו לא רוצים לשנות את זה, לא רוצים לשנות את המצב. עכשיו, בנקודת הזמן הזאת, החוק הקובע הוא החוק שכולם צריכים להתגייס, ואי אפשר לממש את זה ביום אחד, וגם לא יממשו את זה בשנה אחת. אפשר היה להביא לפה לשינוי היסטורי, אבל ברור לך שדרך ההצעה של גיל 26 הוא פשוט אמר, אנחנו ממשיכים במסורת הקואליציונית של ללכת עם החרדים, ואתם תחליטו. אנחנו לא יכלנו להישאר במצב שבו היינו מאבדים את הרעיון המסדר של השוויון בנטל שלמענו כל כך נלחמנו. עכשיו, ברור לך שזה גם לא היה עובר בבגץ. אחד הסיבות שבגץ ביטל את חוק טל, זה היה חוסר הישימות של החוק. חוסר המימוש של החוק. מדוע? בעיקר בגלל הגיל.